אתם יושבים? הנה עובדה שתפיל אתכם מהכיסא. בזמן שאתם יושבים עכשיו על הכיסא הנוח במשרד שלכם, הילד שלכם יושב בכיתה על כיסא עץ או פלסטיק מיושן, בדיוק כמו זה שאתם ישבתם עליו פעם, לפני המון שנים. כן, אותו כיסא מכאיב, אשר גורם לבעיות גב אצל ילדים ובני נוער, ולחלק לא קטן מקשיי הקשב, הריכוז והלמידה אצל תלמידי בית הספר. הוא יושב על זה 5 שעות ביום, 12 שנה? די. החדשות הטובות הן שיש פתרון. פלקסי, מושב אורתופדי ניסה לתלמיד. איך לא ישבו על זה קודם? מדובר בפיתוח ישראלי חדשני שפותר את הבעיה בדרך פשוטה, קלה וזולה. פלקסי הוא מושב אורתופדי עם ריפוד ספוגי רך ונושם, הנצמד לכיסא בית הספר ומאפשר ישיבה נוחה, ריכוז וחוויית למידה מוצלחת לאורך כל היום. הוא נייד וקל במיוחד, ונצמד גם לילקוט כדי לשמור על גב ילדיכם בהליכה. פלקסי מתאים לכל תלמיד מכיתה א' עד י"ב ומגיע במבחר צבעים. והוא כמובן עמיד בגשם וניתן לניקוי ולכביסה. בקיצור, מהיום הילד שלכם יכול ללמוד על כיסא אמיתי, ולא על קרש. הזמינו לו פלקסי עכשיו. הוא והגב שלו יודו לכם. ניתן להשיג בחנויות קרביץ ברחבי הארץ.